ביד, אני אתן לך. אתה יום חמישי ואני אעלה איתך. אתה חופשי. אף אחד לא אומר לך לאן אתה הולך. איפה אתה בא? מה אתה עושה, מה אתה לא עושה. זה הכי טוב בו לך. אני עובד פה בזנות, בגלל שאני צריך לשניים שכירות. אני לא עובד, אני ילד בן 17, אני לא 18, שכרתי. זהו. אני לא מזדהן ולא מוצץ. אני מזדהן. לא, לא, זהו, מספיק, מספיק. לך תסתדר עכשיו עם כל הקבוצות. כל המוצאים דברים. הקבוצת רוסי. אלא הרוסים תמיד לא יושבים איתם. אנחנו ערבים ויהודים יחד תמיד. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. יש חברים. אין חבר. בוא, אם נעבוד לאמת, אין חבר. חבר שלך הוא הכיס שלך. חוץ מזה אין לך חבר בעולם הזה.